קרה ממשהו? את לא שמחה? את עצובה? מ' הייתה בת 24 כשהגיעה לבית החולים קפלן לאחר ששתתה עשרות כדורים בניסיון להתאבד. מה שלומך? אמא שהביאה אותה לחדר המיון הסבירה לרופאים שמם ניסתה להתאבד, היא מטושטשת ומשהו אצלה ממש לא בסדר. למה הגעת לפה? היא בעלה כדורים, אני חוזרת ואומרת, ניסתה להתאבד, טוב תמתינו. זה היה יום שישי ועבר המון זמן לדבריה של האם, עד שרופא פסיכיאטר ניגש אל מם שהייתה במצוקה. מביא פסיכיאטר, טוב אני צריך לשאול אותה כמה שאלות, אמרתי לה, אני אענה לך כמה שאלות, אני האמא שלה. אומר גברת, את לא שומעת מה אני אומר לך? צאי החוצה. לאחר כמה שעות במיון מחליטים לאשפז את מם בבית החולים. אמא של מם הייתה בטוחה שמאשפזים אותה במחלקה הפסיכיאטרית, אבל לתדהמתה, ביתה הועלתה למחלקה הפנימית. בפנימיות היא יכולה לחכות עד שהגיעו אליה, עד שהתחילו להתייחס אליה לקח זמן. הכדורים עושים את שלהם, זה נכנס כבר לדם. האם מרגישה שביתה הולכת ומתנתקת מהמציאות? היא לדבריה אומרת לאחיות ולרופאים שמסוכן להשאיר את ביתה לבד, שאסור להשאיר אותה במחלקה רגילה ללא השגחה. ראיתי שהיא מבולבלת, ראיתי שהיא לא רגילה, היא ילדה אחרת, כאילו משהו בתוך משהו. היא כל כך פחדה שמם תעשה משהו לעצמה, שלא עזבה אותה אפילו לרגע. ישנתי לידה, אולי יקרה משהו, אולי אני אזיק עזרה, אולי אני יכולה. אם אני איתה, אז אני אדע. האם מתחננת שיבוא רופא? לפי חוות הדעת הרפואית שמצורפת לתביעה אותה הגישה נגד בית החולים, אחות במחלקה מבקשת ייעוץ מפסיכיאטר, אבל אף רופא לא בא לבדוק את מם, אלא רק נתנו לה טיפול שולי של כדורי הרגעה. זעקות האם שאינם נשמעו גילו בעצם אטימות מטעם צוות בית החולים, אם זה לתלונות האם, אם זה לתלונות הבת, אם זה לעניין האבחון השגוי. בכל שעה שעוברת מצבה של מם מתדרדר עוד יותר, מתחילות להופיע מחשבות פרנואידיות, והיא ממשיכה לקבל לפי חוות הדעת של התביעה עוד מרשם לכדורי הרגעה קלים. אמא של מם צמודה אליה, אבל צריכה לגשת לשירותים. חיכיתי שהילדה תישן, וכביכול יכול להיות שהיא לא ישנה מספיק, אבל אני הרגשתי שהיא ישנה. אמרתי, אני לא יכולה, אני עוד מעט עושה במכנסיים. לא הייתה אף אחות שהסכימה להחליף את האם אפילו לרגע. כשחשבה שמם נרדמה, רצה לשירותים. מם ניצלה את ההזדמנות ואת העובדה שאת החלונות במחלקה הפנימית בקומה השישית, בניגוד למחלקה הפסיכיאטרית, אפשר לפתוח. ואז קפצה. אני זעקתי ולא הקשיבו. מם קפצה כמעט אל מותה. התוצאות הטרגיות, פגיעת ראש קשה, בלתי הפיכה, היא לא מתפקדת, היא מוזנת בצינורות, טיפול נשימתי, היא אינה מדברת, ועברה מאז כבר עשרות ניתוחים. אני גם אוהבת אותך. את אוהבת את אימא. שש שנים הייתה עסוקה האימא במלחמה על חיי ביתה. רק לאחרונה החלה בהליך המשפטי וטבעה את בית החולים קפלן בגין רשלנות. רצית ללמוד באוניברסיטה? רצית לעבוד? כן. מבית החולים קפלן נמסר בתגובה, כי המקרה הרע לפני שש שנים. תגובה מסודרת תועבר על ידי היועצים המשפטיים לבית המשפט כנדרש.